الدائر السابع الملك فهد مضروب الشارع. ها؟ شوف الملك فهد الشارع مضروب. אתה חושב שעד שלמסיים כולם הוא לא... מינימום אוטובוסים 20, הלכו? מינימום אוטובוסים 20 הלכו. 20 אוטובוסים בערך הלכו. אתה חושב שעד שלמסיים כולם הוא לא... מינימום אוטובוסים 20, הלכו? מינימום אוטובוסים 20 הלכו. 20 אוטובוסים בערך הלכו.